היי לכולן, ותודה שחזרת אליי לעוד סרטון שלי. אז היום יש לי בשבילכן את הלוק הזה. בעצם אני אחת להדריך אתכן איך להכין אותו. מדובר במאושן ירוק דו-כרומי, עם שפתיים ככה כהות, לוק שהוא באמת חורפי יותר, לקראת החורף והסתיו שמתקרבים אלינו. אז אם אני אתכן לדעת איך יצרתי את הלוק הזה, תשארו איתי ותמשיכו לצפות. אז אני מתחילה בעצם במילוי הגבה, ואני אעשה זאת בעזרת מברשת E65 של סיגמה, והדיפ רואו של אנסטסיה בגוון אש בראון. כבסיס הצלליות אני כמובן משתמשת בפריימר של אורבן דיקי. הצייט הראשונה שאני אשתמש בה היא בעצם דזר צנט של אי מקיאז' והמברשת אסנשן גריז בראש של ריל טקניקס. אני בעצם הולכת להניח אותה ממש בשקע, לטשטש אותה כלפי חוץ, היא בעצם תהווה לי את הבסיס שעוזר לי אחר כך לטשטש את שאר הצלליות למאושן יפה ונכון. הצייט הבאה שאני אשתמש בה היא ברצלונה ביץ' של מייקאפ גיק עם אותה המברשת. גם אותה אני אטשטש בכפל. אני אעשה את זה קצת יותר מצומצם, לא טשטוש רחב כמו של הכתום. גם היא תהווה לי עוד רובד בדרך למאושן הנכון. והצלית הבאה היא סיקרט גרדן של מייקאפ גיק. זו צלית דו-כרומית עם מברשת E57, אני פשוט הולכת להניח אותה על כל האף-אף עד הכפל, ולאחר מכן אני אטשטש אותה. זה בעצם הצללית שאותה אנחנו מעשנים, זה בעצם המאושן, המאושן הירוק. עכשיו אני בעצם הולכת לטשטש אותה וצלליות מקודם בעזרת מברשת E25. טשטושים, טשטושים, טשטושים. בעזרת מגרון והאצבע שלי אני פשוט הולכת לחדד את הזוויות החיצוניות של העין ממש בצורה אלכסונית לכיוון הגבה כדי שיצא לי שווה. להערה בעצם הגבה ובשיא הפנימי של העין אני הולכת להשתמש בצללית שימה שימה של מייקאפ גיק ובשייטינג בראש של ריל טקניקס. כעת בעזרת מברשת עיפרון 716 של דיליום טולס אני בעצם חוזרת על כמעט אותן פעולות גם בקו הריסים התחתונים של העין, בעצם כדי לפתוח קצת העין ולחבר את האזור התחתון של העין עם האזור העליון של העין. אז אני מתחילה בצללית דזרט סנד של איל מקיאז' ואני מטשטשת אותה בקו הריסים התחתון, לא עד הסוף, צורה כזו. ברצלונה ביץ' של מייקאפ גיק וכמובן סיקרט גרדן של מייקאפ גיק. כאן אני מטשטש את השליש החיצוני בלבד. אני עוברת להדביק ריסים ואני משתמשת בריסי פיקסי לוקס המיוחדים של House of Lashes.
אחרי שהדבקתי את הריסים, אני בעצם משתמשת במסקרת אנקור של איל מקיאז' על הריסים שלי, וטיפונת מדביקה אותם על הריסים שהדבקתי, כדי שזה יצא כמה שיותר טבעי. צובעת גם את הריסים התחתונות. ומכאן עוברת לפנים. בשלב הראשון אני מכינה את הפנים ומשתמשת בפריימר של פיקסי. אני מתחילה עם קונסילר ואני משתמשת בקונסילר של נארס. אני בכוונה לא מתקנאה בטשטו יותר מדי לעין, כי את זה אני אעשה בעזרת הטשטוש, ואת הטשטוש שלו אני אעשה בעזרת הביוטי בלנדר מיני. וכאן אני עוברת למייקאפ ואני משתמשת ב-Born This Way של Too Faced החדש בגוון ניוד ומברשת אקספרט של Real Techniques. אני עוברת לצלות רטובות ואני אשר אותן בעזרת העיפרון של קיקו בגוון 0-1. ומטשטשת את הצלולות בעזרת האקספרט של Real Techniques. את ההערות אני אשר בעזרת הקונסילר הנוזלי של קיקו בגוון 0-1. וגם אותן מטשטשת עם האקספרט של Real Techniques. כעת אני הולכת לקבע את ההערות שעשיתי ואני מקבעת אותן בעזרת גוון בננה מבלטת ההצללות של אנסטסיה ובעזרת מברשת הקונטור של Real Techniques. את הצללות שעשיתי כמו תמיד אני אקבע בעזרת הצ'וקולד צולל של Too Faced עם אותה מברשת קונטור של Real Techniques. לסורך אני משתמשת ב-Love Flash How Deep Is Your Love של Too Faced עם מברשת 300 של Real Techniques. להערות כמו תמיד מברשת מניפה של Real Techniques עם מרי לו האגדית.
וכמובן שאי אפשר לסיים את ההיפור הזה בלי אודם מיוחד. אני הולכת להשתמש בקיקו החדש שלי, זה שפתון נוזלי שמתקבע לכדי מט, סמי מט, וזה הגוון הכי כאה שבקולקציה ומהקולקציה החדשה, וזה מספר 06. וסיימנו, אז זה בעצם הלוק הסופי, לוק שהוא קצת יותר חורפי כי אנחנו ממש מתקרבות לחורף. אז יש לכם קצת לוק אחר, ירקרק עם בורדו, משהו באמת ככה וואו. מקווה מאוד שאהבתן, אם אהבתן אל תססו להשאיר לי לייקים וכמובן תרשמו בסאבסקרייב לערוץ שלי. אני אשמח לשמוע מכן איזה עוד לוקים תרצו לראות, אם יש לכם בקשות מיוחדות אני כאן בשביל זה, אנחנו נתראה בסרטון הבא, תודה שצפיתן, ביי!